לא תדעו את זה. הוא מחיפה, וזה שהתמונה שלי מתנסות לבחר לקבוצה זה לא כי הוא רק מהפסים. הוא לא. אל תראו אותו ככה, הוא של אדם מאוד רציני, הוא בני סניף הדור הכי גדול בחיפה, סניף נביאים, נכון? אם אני לא טועה. ועוד פעם מלווה אותי כבר הרבה מאוד שנים, ימים טרופים כאלה כשהלב אינו נרגע האדם נושא עיניו למעט שלוות המה בלילות טרופים פי אלף בין אור אשר ייגע הוא מרגיש קרוב לאימא האדמה שירו שיר אמן שירו שיר אמן ונראה שהתקווה לא אבודה שירו שיר אמן שירו שיר אמן ונראה ודאי שאין זו אגדה וימים טובים אלה יעלו מן הסערה ויבוא מעט מרגוע גם לנשמה ולילות שלווים של פלא שיבואו במהרה עוד נוער מאוד את אמא האדמה שירו שיר אמן שירו שיר אמן ונראה שהתקווה לא אבודה שירו שיר אמן, שירו שיר אמן, ונראה ודאי שאין זו אגדה. שירו שיר אמן, שירו שיר אמן, ונראה שהתקווה לא אבודה.